מה לעשות? הם לא עשו, אבל תמשיכי להם. השאלות הבאות יהיו למנכ"ל. רגע, רגע, טרחתם בבקשה. שנייה, המנכ"לית הייתה שאלה. אני בסדר, אני אעשה לך, אבל אתה משנה כמו בצופים היום. אתה וסתיו שפיר פתאום נהיה איזה... פעם אחת תענו תשובות שלכם. לא, לא, לא. מפלגת העבודה לשמוע שהבית היהודי עושים סייעת שנייה שהבית היהודי ולא לא תשנשנים אנחנו עושים אתם מדברים אני עוצר את הדיון אני לא מסכים לזה זה לא בוועדת כספים, אתם רוצים במליאת הכנסת... תעביר את זה לוועדת שקיפות. עכשיו לגבי נושא הסייעות... אני מבקש ממש בקצרה, אני לא רוצה לבטח... שהוא בא פה עם שאלות המשניות... שנייה, אדוני השר. אדוני השר, עם כל הכבוד, אני לא בא לזה, אני מבקש... מיכל, אני מבקש, אחרי שהשר יוצא, יש פה עוד כמה שורות.